והמשכילים יזהירו כזוהר רוקיה. ומזיקי אור רבים ככוח חורים לעולם מועד גל עיניי והביט אני בלעוד מתורותיך טוב לי תורת פיך מאמפי אדוני למדני חוקיך מילה דוקים נם בספרה וצניעותה והחורית להסתכלה וכי הכל תלוי במזון ותננו ספר תורה קודש ולתקו קודש ואיכל קודש אותי וקראו זה זה ואומר קדוש, קדוש, קדוש חותלת עינון וזבר תורו לקב לאונר דקו קודש ואיכל קודש הוא קדוש והתורו מתרום בשלוש קדושות בשלוש מעלות, בעומים שלוש רעו שכינות בשלוש, לוחות וארון ואחל והכל בספר תורות עליו ויהיו תליו במזל וכתיב מאוד ראש ומבטח אותו מנעו בקדושות עלינו תליהו במזל ברוך אדוני אם לא חדה לעולם אומן ואומר בחנה מלאכה שאומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומקרק שנאמר הלך עמד למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר אשת חיל נמצא ברחוק מפניני מכרו שקר לכן והבל היה פי שיירת אדוני היא תתהלל תנו להם פרי עודיה ואלו בשעורים מעשה עורכם הכל בריאותה וחוץ ובוא נפש רוח ונשמה של האישה כשרה שנפטרה בשבתו מן העולם מרת אמה מטה את ראשם רעיה רחל בת זלפה רוח אדוני תניחנה בגן עדן בגן עדן העליון תהיה מנוחתה היא וחומרו ניסה שחומות אימא בכלל עמים ועשה לכרות וכן יהיה רצון ונאמר אומן רחמד ועמתון תודה רבה לכולם